קהל קדוש, זכה בן גוריון שהיום הזה הפך להיות יום שכולו תורה. ברוך השם, הייתי היום מהצפון ועד הדרום. ברוך השם, הדרמתי עד באר שבע. ברוך השם, בתי הכנסיות מלאים עד אפס מקום. שיעורי תורה, דבר מפליא בסייעתא דשמיא, אנשים באים ללמוד, מחמם את הלב. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נושא אחד, היות ואנחנו נמצאים בימי האבלות על פטירתם של תלמידי רבי עקיבא, כמו שאומרת הגמרא במסכת יבמות, י"ב 1,000 זוגים של תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד, בין פסח לעצרת, משום שלא נהגו כבוד זה בזה. רבותיי, אנחנו לא מצאנו משום מקום בעולם שעל חטא של חוסר נהיגת כבוד יש עונש מוות. לא מצאנו. גם למה שחז"ל מביאים במדרש קהלת, שאמר רבי עקיבא לחמשת התלמידים שהוא העמיד, הראשונים הייתה עיניהם צרה אלו לאלו. אתם אל תהיו כאלה. אז משמע שהאבון היה משהו שקשור לעין צרה. המהרש"א רוצה לומר, שהשיבה שתלמידי רבי עקיבא נפטרו, הגמרא אומרת שהם מתו במיטה קשה שנקראת בשם אסכרה. אומר המהרש"א, המוות שנקרא אסכרה, מקבלים אותו בעוון לשון הרע, כך אומרת הגמרא בשבת. רוצה המהרש"א לומר, אולי הסיבה שהם נפטרו, כי הם דיברו לשון הרע. גם אם לשון הרע, לא מגיע עונש מוות. אין הסבר למה הם מתו, הדבר היחיד שיש לנו זה רק מה שמופיע בספרי המקובלים. המקובלים אומרים שהנשמות האלה של תלמידי רבי עקיבא עברו כמה וכמה גלגולים, התחילו בשכם 24,000 איש שנימולו, הרגו אותם אחר כך שמעון ולוי, חזרו בחזרה כבני שמעון, שבט שמעון, ומתו בשיטים 24,000, וחזרו בחזרה תלמידי רבי עקיבא. אלה הדברים שכתוב בספרי הקבלה, כולם מסבירים למה ואיך, אבל אלה הדברים שכתוב בספרי הקבלה. רבותיי, אנחנו רוצים ברשותכם לעמוד על נקודה אחת, וקצת להרחיב בה בסייעתא דשמיא. ישנה גמרא במסכת שבת קכ"ז, אומרת הגמרא, תנו רבנן, הדן את חברו לכף זכות, מן השמיים ידונו אותו לכף זכות, דברי הגמרא. רבותיי, מספרת הגמרא מעשה באדם אחד מן הגליל, שירד לעבוד אצל בעל הבית אחד בדרום. אדם אחד שגר בגליל, ירד לעבוד אצל בעל הבית אחד בדרום. אמר לו, אני מזכיר את עצמי לעבודה 3 שנים, לא הולך הביתה, 3 שנים רצופות, איזה משכורת אתה נותן לי? אמר, נותן לך משכורת גבוהה, אחרי 3 שנים תקבל משכורת 400,000 שקל. ניתן לך משכורת למעלה מ-10,000 שקל בחודש. תגמור, אם אתה לא יוצא להפסקה, תקבל 400,000 שקל. נגמרו 3 שנים, הבן אדם רוצה לחזור הביתה, בא לבעל הבית, אומר, נגמרו 10 ימי תשובה, אני רוצה לחזור הביתה, רוצה להיות סוכות בבית. תן לי את המשכורת. אומר לו, אין לי כסף. אמר לו, מה זה אין לך כסף? אומר, אין כסף. אומר לו, הפועל, אז תעשה טובה, תן לי פרה אחת. אני אמכור את הפרה, אקבל 5,000 שקל. 2,000 שקל אני אקנה חמור, אני אצא איתו לגליל. עוד 1,000 שקל אני אקנה 4 מינים. 2,000 שקל אני אעשה צורכי החג. אמר, אין לי פרות. אז תן לי פירות, הוא אומר. הבוקר כתבתי אפרסקים, 10 שקל קילו, תן לי 50 קילו, אני אמכור אותם, יהיה 500 שקל. אני מגיע לי כסף לנסיעות. אומר, אין לי פרות, אין לי פירות.
אז תן לי דונם קרקע, תסמן דונם קרקע, אני מקור אותו, יקבל כמה לירות, תוכל. אומר, אין לי קרקעות. גם זה אין לי. אמר, תעשה טובה, תן לי את הקרים והקסטות שישנתי עליהם. אמר, גם זה אין לי. הלך לביתו בפחי נפש. אדם אחר היה סוגר אותו מזמן מאחורי סורג ובריח, סוגר אותו בחדר עבודה ואומר לו, אדוני, אני אבוא לבקר אותך אחרי סוכות. הפועל הלך הביתה, לא אמר שום מילה, הלך הביתה. אומרת הגמרא לאחר הרגל, נגמר חג הסוכות, נגמר חג הסוכות, מגיע בעל הבית לגליל, לביתו של הפועל, ואימו מסוי שלושה חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה, אחד של מיני מגדים. אחרי שאכלו ושתו, ברוך השם, אכלו ושתו הבעל הבית ביחד עם הפועל, אכלו ושתו, אומר לו הבעל הבית לפועל, אומר, תגיד, אני יכול לדבר איתך בארבע עיניים? עכשיו אנחנו לבד, תרשה לי לשאול אותך שאלה. בשעה שביקשת שאני אתן לך כסף ואמרת לך אין לי, במה חשדתני? אמרתי, שמא פרקמטיה בזול נזדמנה לך. אולי מצאת איזו עסקה טובה בזול, לכן עשית את העסקה. טוב. ובשעה שביקשת ממני פרות, אמרת לך אין לי פרות, במה חשדתני? אמרתי, אולי סידרת עסקה עם מישהו, שאתה נותן לו את כל הפרות, הוא מטפל בפרות, ואתם חצי חצי בחלב ובבלדות. ובשעה שאמרת לך, תן לי קרקע, אמרת לך, אין לי, במה חשדתני? אמרתי, שמה החקרת את האדמה למישהו, יהיה עריס, יעבוד בשדות, חצי חצי בפירות. ובשעה שביקשת פירות, אמרת לך, אין לי, במה חשדתני? אמרתי, שמה אינה מאוסרות, ואתה לא רוצה להוציא מתחת ידך דבר שאיננו מאוסר. ובשעה שאמרתי לך, תן לי קרים וקסטות, אמרת לך, אין לי, במה חשדתני? אמר לו, חשבתי, שמה נתת את זה לצדקה, ערב יום כיפור, נתת את הכל לצדקה. אמר לו, העבודה, אני נשבע לך, כך היה. הבן שלי, הורקנוס, לא רצה ללכת ללמוד. הוא אמר, רבא, בשביל מה ללמוד? אני ברוך השם עשיר גדול. אני יורש אותך, כל הכסף שלך הולך אליי, אני לא צריך ללכת לעבוד. אבל בשביל מה צריך ללמוד? אמרתי לו, הורקנוס, אם אתה לא הולך ללמוד, אתה לא תהנה מאגורה אחת מהכסף שלי. למה? אני לא אומר עכשיו, כל הכסף שלי, אני נותן אותו לצדקה. כל הכסף שלי. וכך היה. וכשבאתי אצל חבריי בדרום, אמרו לי, אתה לא יכול לנדור את כל הרכוש שלך לתת לצדקה. אדם חייב לשייר לעצמו משהו. אז אם אלה הנדר בטל, ואתה, כשם שדנת אותי לכף זכות, הוא אומר לו, המקום ידין אותך לזכות. עד כאן דברי הגמרא. מכאן לומדת הגמרא כלל, שכל מי שדן את חברו לכף זכות, בשמיים דנים אותו לכף זכות. רבותיי, זו משנה באבות. אני חושב שבני עדות המזרח התחילו בשבת שעברה לומר פרקי אבות. בפרק א' משנה ו' אומרת המשנה, עשה לך רב וקנה לך חבר ודן את כל האדם לכף זכות. עשה לך רב ולא רבנים, שיהיה לך רק רב אחד שאתה מדבר איתו. כי יש בני אדם שיש להם על המקרר 10 שמות של רבנים. את הרב הזה הוא שואל בהלכות שבת, את ההוא בהלכות טהרה, את זה בעירובין, את זה בעבלות, את זה בממונות. יש להם 18 רבנים. עשה לך רב, תבחר רב אחד, אותו אתה שואל את כל השאלות. וקנה לך חבר, אומר רבנו יונה, למה חבר? אומר, חבר, תלמד איתו, החבר גם יגיד לך במה אתה לא בסדר ויוכיח אותך, והדבר הנוסף שהוא יעשה, גם ייתן לך עצה. כל דבר שצריך עצה, ייתן לך עצה. אז ממילא אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. אז בשביל מה צריך לדון את חברך לקו זכות? אומר, הוא החיים באבות, רבי חיים מבלוז'ין. כי אם אתה לא תדון את חברך לקו זכות, לא יהיה לך לא רב ולא חבר, כולם יברחו ממך. אז לכן, אם אתה רוצה שהחבר שלך יהיה חבר שלך, תמיד תדון אותו לקו זכות. אם אתה רוצה שהרב יהיה רב שלך, תדון אותו לקו זכות. גם אם משהו לא מוצא חן בעיניך, תדון אותו לקו זכות. רבותיי, זו המשנה, זו הגמרא. הגמרא ממשיכה עם עוד שתי דוגמאות, אנחנו נסתפק בגמרא הזאת. רבותיי, תרשו לי לשאול אתכם, מה פירוש הדבר לדון לקו זכות? מה פירוש הדבר? את מי לדון לקו זכות? כל אדם בעולם לדון לקו זכות? את מי דנים לקו זכות? אומר רבנו יונה, בשערי תשובה,
אומר רבנו יונה, שער שלישי, אות ריש י"ח. אותו דבר תמצאו ברבנו יונה במשנה, בפרקי אבות, וגם הרמב״ם שם בפרקי אבות, שניהם אומרים אותו דבר. אם הבן אדם צדיק וירא שמיים ומדקדק כלכלה כבחמורה, וראית אותו עובר עבירה, אתה צריך לחפש מתחת לאדמה לדון אותו לקו זכות. בין אם מצאת, לא מצאת, צריך לחפש מתחת לאדמה לדון אותו לזכות. אפילו אם כף המאזניים נוטה רק לצד הרע, אתה לא מוצא, הופך את כל העולם, לא מוצא קו זכות. אתה צריך לדון אותו לקו זכות, מה שנקרא להפוך את הכל רק לדון אותו לקו זכות. ואם הוא בינוני, הוא צדיק, מקיים מצוות, אבל לפעמים נכשל בעבירה. אומר רבנו יונה, גם אותו צריך לדין לקו זכות. אבל אם אתה לא מוצא עליו קו זכות, אז אצל אדם שהוא צדיק וירא שמיים, אתה צריך לחפש מתחת לאדמה לדון אותו לקו זכות. אבל אם הוא בינוני, אומר רבנו יונה, תשאיר אותו על צד הספק. מה זאת אומרת, תשאיר אותו? אני לא יודע, ככה, אין לי מושג. לא יודע אם זה עבירה, לא עבירה. אני לא דן אותו לקו זכות, לא לקו חובה. משאיר אותו על הספק. אומר רבנו יונה, ואם הוא רשע, עובר עבירות, אתה לא צריך לחפש אותו, לדון אותו לקו זכות. הוא לא מתבייש מהעבירות שלו. למה אתה צריך לדון אותו לקו זכות? אומר רבנו יונה, אדם כזה, אתה לא צריך לדון אותו לקו זכות. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לרשול אתכם שאלה מאוד פשוטה. בואו נלמד סיפור, ותגידו לי איך אתם מבינים את הסיפור. ישנה גמרא במסכת תענית דף חב ב', מספר את הגמרא ששלחו לבדוק את אבא אומנה. באו אליו שני חכמים ונכנסו אליו הביתה, אמרו לו, כבודו, אנחנו רוצים מקום ללון בלילה, רוצים ללון אצלך בלילה. בבקשה, הוא אומר, כאן למטה, חדר אורחים, שתי מיטות, יש שם מקרר, יש שם פינת קפה ותי, אוגות 24 שעות ביממה, יש מקרר קטן, יש שם אבטיח, מלון, יש שם מה שאתם רוצים, קפה, תי, 24 שעות ביממה. אה, איזה מקום נפלא. סייעתא דשמיא. בלילה, לפני אחרי שהם אכלו, קפה, שתו, הכל בסדר גמור, הם ניגשים לבעל הבית, אומרים לבעל הבית, אדוני, אנחנו לא יודעים, אנחנו ניפגש בבוקר. אנחנו יוצאים מוקדם. אנחנו לא יודעים, אתה ער, לא ער, שיהיה לך לילה טוב, בוקר טוב, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. ברכו אותו את כל הברכות ביחד, נפרדו. בבוקר קמה באומנה, מסתכל בחדר שלהם, רואה מיטות ריקות, ברוך השם, האנשים עזבו את הבית. לא, כמו שהם אמרו, יצאו מוקדם. הלך לבית הכנסת, חוזר מהתפילה, עובר דרך השוק. אשתו אמרה לו לקנות כמה דברים, ליטר חלב, שתי ביצים, שתי תבניות ביצים, כיכר לחם, עובר דרך השוק. כל אחד מציע את מרקולתו. עגבניות בזול, עגבניות בזול, נפונים בזול, ביצים בזול. קיצור, כל אחד צועק. מרחוק הוא שומע אנשים מוכרים כלי מיטה. רבותיי, מבצע כלי מיטה במבצע שתיים במחיר אחד, מבצע משהו מיוחד, משומת, משהו, בקיצור, צעקות עד לב השמיים. הוא הולך לשם, כשהוא עובר, הוא מסתכל מרחוק, אומר, וואה, זה כלי מיטה מהבית שלי. מסתכל, רואה ששני המוכרים של הכלי מיטה, זה האורחים שישנו אצלו בלילה. הם עזבו מוקדם, אבל עם זה שהם עזבו מוקדם, גם סחבו איתם את כל הכלי מיטה שהיו בבית. הם עומדים, מוכרים, מוכרים, 500 שקל, שני קריות, שני צמיחות, שני ציפיות, הכל. הוא ניגש אליהם, אומר, רבותיי, שלא תמכרו את זה גרוש אחד פחות מ-1,000 שקל. אגורה פחות מ-1,000 שקל, אני קונה את זה ב-1,000 שקל. אמרו, למה אתה קונה ב-1,000? אנחנו מציעים ב-500. הוא אומר, כי זה שלי, ואני שילמתי עליהם 1,000 שקל, ואני רוצה לקנות אותם בחזרה, תן לכם 1,000 שקל, תנו לי את זה בחזרה. מסתכלים עליו השניים ואומרים לו, רבי, תגיד את האמת. שראית אותנו מוכרים את הסמיכות והזאב, מה חשבת? תגיד את האמת, מה עבר לך בראש? אמר להם, חשבתי, שמא פדיון שבועים נזדמן לכם. אולי יזדמן לכם פדיון שבועים, ויזדמן לכם פדיון שבועים, אז הלכתם, לקחתם את הסמיכות, מכרתם אותם כדי שתוכלו לבדות את השבועים. ככה אומר להם אבא אומנה. אמרו לו, לא, לקחנו את זה מהבית שלך, רצינו לראות מה אתה עושה.
לא התכוונו לגנוב, רצינו לעמוד בשוק, שאתה תראה את זה ואנחנו מוכרים את זה, רצינו לראות מה אתה תעשה. אמר להם האומנה, מה אתם חושבים שאני עושה צחוק? אני לא לוקח את זה בחזרה, אני נותן לכם על זה 1,000 שקל. אמרו לו, למה 1,000 שקל? זה שלך, רק רצינו לבדוק אותך. אמר, לא. אני כשראיתי אתכם מוכרים, אמרתי, זה הולך לפדיון שבועים. אז אמרתי, אם ככה, אני נותן את זה מתנה לפדיון שבועים. אני אקנה את זה מהם, אתן להם 1,000 שקל. אז בבקשה, 1,000 שקל, ואני קונה בחזרה. פירוש הדבר, כשהוא רואה שניים שגנבו לו מהבית את הציפיות, את הסמיכות, מה הוא חושב? פדיון שבועים. זה נקרא לדון לקו זכות. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור, ובואו ביחד ננסה להבין, לדון אותו לקו זכות. יום שלישי בערב אני יושב במרפסת. בבית שלי, יושב במרפסת, 2:30 בלילה, 25 מעלות, לא חורף, לא קיץ, לא חמצין, 25, טמפרטורה נעימה בחוץ. 2 בלילה, אני רואה 5 בניינים מהבית שלי, אני רואה בן אדם, יורד מהבניין עם סולם. יוצא סולם גדול, סולם שנפתח, מעמיד אותו על הבניין לידו, משעין אותו על הקומה השנייה, פותח את הסולם עד הקומה, עד החלון של הקומה השנייה. לפני שהוא עולה, הם מוציאים מהכיס שלו כובע גרב, שם את הכובע גרב על הפנים, ושם על הידיים שלו כפפות שחורות. אני רואה שהוא גם מכניס בתוך המכנסיים שלו, הוא מכניס לום. אתם יודעים מה זה לום? לום זה אם רוצים לעקור דלת מהמקום, מכניסים לום בפנים, וזה פשוט עוקר אותו מהמקום. בראבו. בצד השני של המכנסיים יש לו קטר. אתם יודעים מה זה קטר? קטר זה מה שחותך מנעולים. ואני רואה אותו מתחיל לעלות בסולם. ואני מכיר אותו. הוא צדיק, אני מכיר אותו. אומר רבנו יונה, אם הוא צדיק, אז איך צריך לדון אותו? קו זכות. צריך לעשות מתחת לאדמה. נו, עד עכשיו צריך לחשוב מתחת לאדמה, מה אתה אומר? הנה רבותיי, אתם אנשים חכמים. בוא תגידו לי, מה מחפש הבן אדם 2 בלילה, כובע גרב, לטפס לקומה השנייה. מה הוא מחפש שם? אז הוא אומר דבר יפה, אולי נתקע שם בן אדם זקן. בראבו. הוא נתקע, למה הוא צריך כובע גרב? עד הרבה, ששלא יראה גנב, שילך לאימוני, אז הוא נראה גנב. שגנבים לא יזהו אותו? מה הוא צריך? הגנבים מאכפת לו שיזהו אותו, מה נפקיד? רבותיי, הנה, ברוך השם, פה יודעים אנשים להגיד שהוא נתקע, מישהו נתקע זקן, רוצים לחלץ אותו. את אשתו של מי? את מי? עד הרבה, הזמינו אותו לעלות למעלה, אמרו לו, זקן נתקע. אז הוא עולה למעלה, על פי מה שהם אומרים. נו, אז למה כובע גרב? למה כפפות? מה, מתן בסתר? מתן בסתר שייך רק אם אתה נותן צ'ק ואתה לא חותם, זה מתן בסתר. טוב, רבותיי, הבן אדם צריך לשבת ולחשוב לקו זכות. אתם יודעים מה אמר פעם האדמו"ר הפני מנחם מגור? הוא שאל למה על המשנה כתוב בבית דן את האדם לקו זכות? הוא אמר למה לא למזלג? למה הכל עם קו? או מצקת או מזלג, למה דווקא קו? אז כולם אומרים קו זכות, הכוונה לקו מוזניים. קו מוזניים, יש קו ימנית, קו שמאלית, קו חובה, קו זכות. אמר האדמו"ר זה טעות. קו זכות זה קו נעליים. מה אתה עושה כשיש לך רגל גדולה ונעל קטנה? מה אתה עושה? לוקח קו נעליים, דוחף. אומרת המשנה, לדון לקו זכות זה קו נעליים. לא נכנס, דחוף בכוח עד שייכנס. זה קו זכות. רבותיי, אומרים לנו חז"ל, ראית בן אדם עולה למעלה? אתה לא מוצא סיבה הגיונית. אז אם הוא היה נכנס, אם הוא היה נכנס לשם בלי כובע, גרב, בלי כפפות, אני מבין. אבל נכנס עם כפפות וגובה גרב, בשביל מה? אומרת התורה, תחפש מתחת לאדמה ותדון אותו לקו זכות. אז אני אגיד לכם מה, אני חיפשתי מתחת לאדמה, מה מצאתי? הוא הולך לעשות מצווה של שילוח הקן.
מה אתם אומרים על הרעיון? אני אגיד לכם הכל. הרב ישמע הכל, ויגיד לי אם אני צודק או לא. בחמש וחצי אחרי צהריים הוא הלך ברחוב, ראה בקומה השנייה שמה, על הצינור, יש יונה יושבת דוגרת. הוא אמר, ביום אי אפשר לעשות שילוח הקן. מתי אפשר לעשות שילוח הקן? רק מהלילה. ביום אין שילוח הקן. ביום יושב הזכר, שנאמר בתורה, שלח תשלח את האם. מתי מגיעה האם? אחרי ספירת העומר. שמונה היא מגיעה, ארבע וחצי היא עוזבת. היא דוגרת רק בלילה. ביום יושב היון. היונה הולכת לעסקים ביום. רק בלילה דוגרת על הביצים. מתי היא באה? שמונה בערב היא מגיעה. הולכת בארבע. אומר הבן אדם, עכשיו אין לי זמן, אבל אני חוזר הערב מחתונה, אחד בלילה, אני אלך, אני אשחרר את היונה. הוא לוקח את הסולם כדי להגיע ליונה, ואז אומר, רגע, אם היונה תראה אותי, היא פשוט תברח. אם היא תברח, לא קיימתי את המצווה. אני צריך לבוא בצורה כזאת שהיא לא תראה אותי. הלך הבן אדם, לבש כובע גרב. ככה היונה לא תראה אותו, הוא נראה כמו נינג'ה. נראה כמו נינג'ה, עולה למעלה, יונה לא ראה אותו. בראבו. בשביל מה הוא צריך את הלום? כי אם אתה עושה ליונה ככה עם היד והיא בורחת, לא קיימת את המצווה. אתה צריך לשלוח את היד לגעת בה, או שאתה נוגע או על ידי מקל. אם היא בורחת ממך כי היא פחדה ממך, לא קיימת את המצווה. שלח תשלח את האם. אתה צריך לנענע את הכן כדי שהיא תלך. נו, איך תנענע את הכן? איך? יש כאלה שאומרים, צריך לתפוס את היונה. לא תמיד הולך לתפוס, אבל כתוב שאם אתה דוחף אותה, זה גם מספיק. נו, איך אתה תעשה, תשלח אותה? איך? מה עושים? אמר, הוא חיפש את הסרגל של אשתו, הוא לא מצא. אבל יש לו לום בבית. אמר, אני אבוא עם הלום, אני אדחוף אותו, טף, ידחוף את היונה, תברח. בראבו. קטר זה בשביל לתפוס את הביצים. הוא רוצה שישבר, מה הוא יעשה עם הביצים? חביתה? הוא רוצה שישבר הביצים. נו, מה אתם אומרים על הרעיון? רעיון גאוני, אה? זה מה שהתורה רוצה, הכפפות, כי אם יש שם גוזלים, אז לא יעזור קטר. הוא לא רוצה לגעת בגוזלים, אז יש לו כפפות. למקרה וזה כפפות, גוזלים, הוא הביא כפפות. למקרה שזה ביצים, הוא הביא קטר. מה תגיד? אומרת התורה, תהפוך מתחת לאדמה כדי ללמד עליו זכות. רבותיי, בני ברק, ליל שבת 11 בלילה. 11 בלילה. אתה יושב במרפסת, פתאום אתה רואה את השכן שלך, שני בניינים, ג'יפ גדול, יש לו ג'יפ גדול של מרצדס, אתה רואה אותו 11 בלילה, פותח את האוטו עם שלט, נכנס מניע. מה זה שבת? מה זה? פיקוח נפש. מה פיקוח נפש? יולדת, אין יולדת, הוא נוסע לבד. היולדת בבית חולים. מישהו אמר לו, תבוא, אבא שלו ציצל בית חולים, אמרו ניתוח, אני מבקש תבוא. חולה מבקש, חייב לבוא. הולך לרב, אומר לרב, אדוני, החולה מבקש תבוא, תיסע. נוסע לבית חולים. לפני שהוא נכנס לרכב, מוציא מהכיס שלו סיגריה מלבורו. לייט. מדליק את הסיגריה. מה זה? זה כבר לא שייך. מה, הוא נכנס ללחץ? שיקח את זה, שיקח ווליום. אז למה סיגריה? להרגיע אותו, מותר להירגע בשבת על ידי סיגריה? נו. הוא רופא. נו. ליישוב הדעת, יופי. אז הוא רופא, מותר לו לקחת סיגר ליישוב הדעת. הנה, תלמיד חכם יודע את ההלכה. שיקרו לו עכשיו מבית חולים, אמרו לו, הלו, תבוא, צריך לעשות למישהו דחוף ניתוח לפתוח. הוא יוצא לדרך, אבל הוא יודע שהוא לא מסוגל לעמוד עכשיו לנתח שש שעות בן אדם, אם הוא לא מאשן שתי סיגריות קודם. אומר לו, הרב, בבקשה תאשן. או, יש דבר שנקרא קנאביס רפואי. שמעתם פעם קנאביס רפואי? יש אנשים שמאשנים קנאביס להרגעה, יש להם כאבים עצומים, נותנים את זה במקום מורפיום. טוב? אז רופא יותר טוב, הכי טוב. בראבו. אז ידליק את האוטו, סיגריה מותר לו. אבל לפני שהוא נכנס לרכב ונסע, הוא חיבר לג'י-אמס, לרכב שלו, חיבר נגררת. נגררת. ועל הנגררת מאחורה יש סירה. מה זה? הניתוח היה בעונייה בלב ים. אם הלכת בכיוון, אז מצאנו עוד כיוון. רבותיי,
אומרת לך המשנה, הבדן את האדם לקו זכות, גם אם לא נכנס, תדחוף עם כף נעליים עד שייכנס. בא הרב דוד קרנגלס, ושואל שאלה עצומה, אומר, אני לא מבין, לא מבין. איזה מין מצווה זאת לדון את האדם לקו זכות? אומרים לבן אדם, המוח שלך הוא מוח ישר, תעקם את המוח שלך, תהיה עם מוח עקום, בשביל מה? כדי להוציא את ההוא ישר. לא עדיף שאתה תישאר ישר והוא יישאר עקום? אתה כדי להוציא את אותו שמטפס על הסולם, תראה לעשה, הוא הלך לשחרר יונים, והוא לובש את הכובע גרב כי היונה לא תברח, ולובש כפפות כדי שיש שם גוזלים, ויש לו קטר בשביל לשבור את הביצים. הרבה יותר פשוט, תגיד גנב. תגיד גנב, אתה תישאר עם מוח ישר, למה אתה צריך להיות עם מוח עקום כדי להוציא אותו ישר? כך שואל הרב דוד קרנגלס, שאלה נפלאה. שאלה נוספת הוא שואל, לכמה זמן זה לדון לקו זכות? 5 שעות. למה? אם ראית אותו בשתיים בלילה עולה, שתיים בלילה ראית אותו עולה בסולם, אסור לך לקרוא לאשתך. שרה, בואי תראי, את מתעלפת. בואי תראי את הבעל תוקע מבית הכנסת, עולה עם קטר וזה, תראי מי יודע, נכנס לסכנה, מקומה שנייה. בואי תראי, וואי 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 וואי. אסור לך להגיד לה את זה. למה? אם אתה אומר לה את זה, אתה עובר על איסור של לא תלך, אכיל בעמך. אסור לך להגיד, ראית, סוגר. בינתיים, מה אתה צריך לעשות? לדון לקו זכות. שואל הרב קרנגלס, אני לא מבין. ממתי? 2 בלילה. מחר ב7 בבוקר, מה יהיה? אתה תפגוש אותו. מחר ב7 בבוקר תפגוש אותו, תגיד לו, אדוני יעקב, אפשר לדבר איתך בצד? תראה, מה הסיפור שלך? ראיתי אותך אתמול בלילה בסולם. מה לדבר איתו? תשמע בדיוק מה קרה. שואל הרב קרנגלס, אני לא מבין, בשביל 2-3 עד הבוקר, בשביל זה, בשביל 2-3 אתה הולך עכשיו לדון אותו לקו זכות, הרי בבוקר תשמע בדיוק מה קרה כאן. שאלת הרב קרנגלס, הוא עונה תשובה, רבותיי, תשובה נפלאה, פלא מופלא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו 613 מצוות. רבנן הוסיפו עוד 7, ביחד כתר מצוות, 620 מצוות. חלק גדול מהמצוות אלה מצוות, אלה מצוות שנועדו למצוות שבין אדם לחברו. בין אדם לחברו. קדוש ברוך הוא אומר לך להלוות לאנשים, לתת צדקה, לטפל באלמנות, לטפל ביתומים, לטפל בחולים. הלוויית המת, הכנסת כלה, אהבת שלום בין אדם לחברו. התורה מצווה אותך מצוות שבין אדם לחברו. רבותיי, שואל הרב קרנגלס, בשביל מה? מה יש במצוות האלה? אומר הרב קרנגלס, יסוד נפלא, הקדוש ברוך הוא רצה שנהיה אנשים טובים. איך הופכים להיות אנשים טובים? אומר רב קרנגלס, מי שהוא טוב על ידי עוד מעשים של חסד, הוא יוצר לעצמו מצב שהופך להיות בעל לב טוב. לב טוב, איך? על ידי חסדים. אחד שעושה חסדים על ידי המעשים נמשכים הלבבות, עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, אתה הופך להיות אדם טוב. הקדוש ברוך הוא גם מצווה אותנו לעזור לאנשים שנפלו. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה אנשים טובים. רבותיי, אומר הרב קרנגלס יסוד נפלא, משה רבינו הפך להיות האדם שהקדוש ברוך הוא בחר בו להיות נותן התורה. נותן התורה זה משה רבינו. למה? אומר רבי חיים ויטל, ולא זכה משה רבינו להיות נותן התורה, אלא ביותו נושא בעול עם חברו. נושא בעול עם חברו. צרה של השני הייתה צרה של משה רבינו. לכן הוא נבחר להיות נותן התורה. רבותיי, לדוד של הבית יוסף היה דוד. מרן הבית יוסף היה לו דוד, קראו לו רבי יצחק קארו. יש לו ספר שנקרא בית יצחק. בפרשת שמות שואל רבי יצחק קארו שאלה פצצה. אבל הוא שואל שאלה בשלוש מילים. מהשלוש מילים האלה היום אנשים אחרים עושים ספר. שואל רבי יצחק קארו, תגיד, התורה כותבת על משה רבינו לפני שהתמנה להיות מנהיג של ישראל 3 סיפורים. הסיפור הראשון, משה רבינו יוצא בגיל 20 לראות בשלום אחיו. רואה איש מצרי, מכה איש עברי. משה רבינו אומר שם ומחסל אותו. למחרת הוא יוצא ורואה 2 עברים ניצים, נתן ואבירם. אומר לרשע, למה אתה קרא? איך אומר? אה, לאורגני אתה אומר, כאשר רק אתה מצרי. ומשה רבינו נאלץ לברוח. לאיפה? למדיין. מגיע למדיין, מה הוא רואה? הוא רואה שבנות יתרו באים לבאר לשאוב מים. באות לשאוב מים, ואז מה קורה?
הרועים נותנים להם לשאוב מים, את המים שהם שואבים, הבנות שמות בתוך השוקת, באים הכבשים לשתות מן השוקת, מסלקים אותם הרועים, לוקחים את כל המים עם השוקת, מביאים את הכבשים שלהם. משה רבינו רואה את זה, הוא קם מהמקום שלו ויוצא להגנתם של הרועות. רואים הרועים שמשה רבינו בא להגן עליהם, תופסים את הבנות של יתרו, אחת אחת, כמה בנות היו לו? 7. זורקים את כל הבנות לתוך הבאר. אחת אחת לתוך הבאר. בא משה רבינו, שולף אותה מהמים, שנאמר, וגם דלו דלה לנו. אומרים חז"ל, הוציא אותה משה רבינו מתוך הבאר. הוציא אותה מהמים. שואל הספר בית יצחק, בכל סיפור שמובא בתורה על משה רבינו, בכל סיפור יש מכות. ביום הראשון שהוא יוצא רואה איש מצרי מכה, ביום השני הוא רואה שני עברים ניצים, הוא מגיע למדיין, מה הוא רואה? רועים נותנים מכות לרועות במדיין. הכל מכות. מה זה? מה זה? נקדם בברכה את הרב הגאון, הרב ירחמיאל בויר שליטה. רבותיי, שואל הדוד של הבית יוסף, רבי יצחק קארו, בכל מקום שהתורה מביאה סיפור עם משה רבינו מכות. בפעם הראשונה יוצא איש עברי, איש מצרי מכה איש עברי. בפעם השנייה שני עברים ניצים. בפעם השלישית רואים נותנים מכות. תגיד, למה איפה שמשה רבינו נמצא יש מכות? למה? שאלה יפה של הבית יוסף, של הבית יצחק. אז לא מזמן מסרתי שיעור בצפון תל אביב, שאלתי את השאלה, אז אחד אומר לי, בטח, איפה שיש דתיים יש מכות. יפה מאוד. אבל הוא שואל שאלה, תענה תשובה. אומר דבר נפלא, אתה יודע מה הפשט? אומר רבי יצחק קארו, אתה יודע מה כתוב כאן? משה רבינו הכניס את עצמו במקום כל אדם שסובל, ולא משנה אם זה יהודי, ולא משנה אם זה גוי. הצער של השני הפך להיות צער שלו, זה משה רבינו. אומר רבי חיים ויטל, ולא זכה משה רבינו לכל המעלות הרוחניות שלו, אלא ביותו נושא בעול עם חברו. אבל היה עוד נותן תורה לעם ישראל. מי הוא הנותן תורה השני? רבי עקיבא. משה נתן תורה שבכתב רבי עקיבא, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, וכול הוא אליבא דרבי עקיבא. רבי עקיבא נותן תורה שבעל פה. מפני מה זכה רבי עקיבא? התשובה פשוטה מאוד. כי לקניין תורה, אומרת לנו המשנה בברייתא, במסכת אבות בפרק ו', 48 קניינים שהתורה נקנית בהם. הקניין ה-38 נושא בעול עם חברו, הקניין ה-39 הוא מעמידו לכף זכות. רבותיי, נחזור לסיפור הראשון. מעשה באדם אחד מן הגליל שירד לעבוד אצל אדם בדרום. הגמרא לא מביאה מי זה היה. מי זה היה? רבי עקיבא ורבי לזר בן הורקנוס. הפועל היה רבי עקיבא. מה רבי עקיבא אומר? איפה הכסף? פרקמטיה בזול. איפה הפרות? מוזכרת. איפה הקרקע? מוכרת. איפה קרים? הכל זכות, כל דבר רואה זכות. מי שרואה רק זכות, זה יכול להיות נותן התורה. ומעמידו לקו זכות, זה רבי עקיבא. רבי עקיבא ראה רק טוב. אדם כזה, אומר הרב קרנגלס, לאדם אחד יש לב טוב, זה מוישה רבינו. לרבי עקיבא יש מצב שנקרא שכל טוב. אומר לנו שלמה המלך, הוא מצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. איך אתה תקבל שכל טוב? שכל שרואה רק טוב אחד על השני, זה השכל שרואה טוב בתורה. ממילא למדנו כאן יסוד נפלא. משה רבינו זכה להיות טוב בגלל היותו נושא בעול עם חברו. רבי עקיבא זכה להיות טוב בגלל שהיה לו שכל טוב וראה טוב. אומרת הגמרא במסכת מנחות, ובזה נסיים.
יבוא טוב ויקבל מטוב, אומרת הגמרא, יבוא טוב ויקבל טוב, מטוב לטובים. יבוא טוב זה מוישה רבינו שנאמר, ותראה אותו כי טוב הוא. וייתן להם את התורה שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם. מהקדוש ברוך הוא שנקרא טוב, שנאמר טוב השם לכל, לטובים אלו ישראל, שנאמר היטיבה השם לטובים. פירוש הדבר, שלקבל תורה, אומר רבנו יונה בפרקי אבות, לא ייתכן, אלא רק באדם שיוצר בעצמו מידות טובות. וכבר אמרו חכמי המוסר, ש49 ימים שבין פסח לעצרת, מחולקים לשני חלקים. חלק אחד עד ל"ג בעומר זה לב, מל"ג בעומר זה טוב. לב טוב אלה המידות שאדם צריך לעשות לעצמו, להכין לעצמו, לקראת יום הגדול של קבלת התורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר רבי למלך מניז'נסק, ריבונו של עולם, תן בנו שנראה כל אחד ואחד מעלת חברינו ולא חסרונם, ואותם עיניים שרואים רק טוב, אותם עיניים יקוים בהם בקרוב, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים גדולים במהרה בימינו, אמן ואמן.